נירי חיילי צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו. שלושה ארגונים חוץ-ממסדיים קיימו מפגש עם חברי כנסת ומועמדים לכנסת העשרים על מנת לדון בעוני ובעיית הדיור וסוגיית עובדי הקבלן. אני סובלת מפריצות דיסק וסרטן לימפונה בקיבה. אני מרוויחה 2,150 ש"ח מדי חודש. הגשתי מספר פעמים בקשה לסיוע בשכר דירה, אך בקשתי נשללה. בטענה שמצבי הבריאותי לא חמור מספיק ואני מתחת לגיל 55. רק בגלל מחוסרות של קורת גג, שישה ילדים יוצאים למסגרת חוץ ביתית, כשהמדינה משלמת להם 720 אלף שקל בשנה השמה מוסדית. בשנתיים כאלה היו נותנים לאמא מפתח לבית מתנה. חברי הכנסת, אני מבקש מכם שזו לא תהיה פגישה לפרוטוקול. מפה צריך לשנות את הדיסק בראש ולהפסיק את העסקה של כל העובדים בדרכים עקיפות. השאלה הייתה שיש כל מיני סוגים של אנשים שמתמודדים עם עוני. אין קו אחד של עוני שיכול להוביל. כשאתם שואלים אותי, התשובה היא צרכים. אני, אם הוא ערבי, אם הוא יהודי, אם הוא בן של עולים חדשים או ותיקים, עוני זה עוני זה עוני. והמדינה הזאת, בציונות כולה, לא שווה גרוש אחד כל זמן שיש זקן אחד שהוא צריך בבוקר להחליט בין תרופה לפרוסה. למה? כי הזקן הזה יכול להיות כל אחד מאיתנו. תפיסת עולם חברתית חייבת להיות מודעת גם לתפיסת עולם מדינית. הכיבוש כובש את התקציבים שלנו וכובש את המשאבים שלנו ומסית את המשאבים. דרך אגב, לא התחברתי למחאה החברתית של סתיו ואיציק, אני חייב להודות, אבל אחרי זה כן דחפתי נושא שהיה לי חשוב, וזה הנושא של שוויון בנטל. הייתי עם המובילים של המחאה לשוויון בנטל. וכשאתה אומר... בקהל הייתה נוכחות גבוהה של פעילות שטח זועמות, שלא חסכו מילות ביקורת על משתתפי הפאנל. עם התקדמות הדיון, עלתה השאלה האם הצדדים באו לשמוע על תוכניות המפלגות לכנסת הבאה, או שמדובר בדו שיח חרשים. מי נגד הדיור הציבור? ביבי לא נגד, אני אגיד לך מה ביבי עשה. את רוצה לשמוע מה ביבי עשה? אני רוצה... אני אעזור לך עם הנתונים. לא, אני לא צריך נתונים, תודה. אחריי הולך לדבר... רגע, יואב... אחריי הולך לדבר, מר אלי אלאלוף. יואב, תכבד בבקשה את הנתונים. אני באמצע, אבל... אני יודעת... אחריי הולך... לא, זה לא יעזור. אני יודעת, אתה תקשיב. את רוצה שאני אגיד לך את צודקת, יאללה, הלאה. הלאה, מה את רוצה? אז מה? אז מה? אז את רוצה שאני אשב בבית? עם כשני מיליון מצביעים ומצביעות מתחת לקו העוני, נשאלת השאלה האם בבחירות הקרובות יינתן דגש מתאים לסוגיות הבוערות, או שהממשל הקיים יסיט את הדיון, כהרגלו, לפצצת האטום האיראנית ומצבו הרעוע של המטבח של שר. אחרי שבועיים פגשתי קצין בצה"ל ששירת בעזה בצוק איתן. הגעתי אליו כחלק מתחקיר שעשיתי על אחד האירועים במבצע, שהתחשנו באמת בתוך איזו באר אפלה בליל ליקוי ירח, מנסים להבין בתוך השרירותיות והאקראיות של ההרג מה ומי ואיך, וקשה מאוד גם בצד הפלסטיני להבין. ופתאום קיבלתי את הפנייה הזאת, הוא דווקא פנה אליי, הוא שמע שאני עובד על זה,
הוא הציע לי לפגוש אותו, קצין לא הכי זוטר, הוא היה סמגד, סגן מפקד גדוד שהיה שם בעזה, ובאיזה ערב יום חמישי אני מגיע לדירה שלו, דירת רווקים בצפון תל אביב, אנחנו מתיישבים, הוא מזמין אותי, מסתררת דממה, והוא אומר לי, אני צריך, אני יודע בערך מי אתה, ואני צריך קודם כל להגיד לך משהו. והוא מביט בעיניי ואומר לי, לפני הכל אני צריך שתדע שאני המומחה הגדול ביותר במדינת ישראל לנכבה. וקצת לא הבנתי למה זה קשור או איך זה מסתבר, אני חושב שנתקלתי בכל מיני צורות של סכיזופרניה שקשורות לתהום שפעורה בין הנפש הציונית היפה למעשים המכוערים שהיא מעוללת, פילוסופיה צרפתית כמו שאפשר לראות בסרט שלי, ניאליזם ניצ'יאני, אקזיסטנציאליזם טאואיסטי, כל מיני צורות, אבל באמת לזה לא התכוננתי. והוא התחיל באמת לתאר איזו מסכת שנשמעה פוליטית בערך בין ג'מאל זחאלקה לאילן פאפה מבחינה פוליטית, ועם ידע מדהים ובקיאות כמו איזה דמות מסיפור מדע בדיוני של מישהו שבא, של H.P. Lovecraft או מישהו כזה שבא מעידן אחר, ולפי כל הסימנים הוא כאן, אבל מכיר את הכל ברמת החושות והחירבות והכפרים והטרנספורטים, ולא, פתאום גם אני עצמי הרגשתי לא נורא רדיקלי, כמו איזה ציפי ליבני לידו, ליד כל הסיפורים האלה. ובאמת אחרי שככה הלסת שלי קצת חזרה למקומה והצלחתי להניע את הפה, וזה עוד לפני החלק הפחות מעניין, אבל שיותר עניין אותי, שהוא סיפר מה קרה בעופרת יצוקה, מעשים שלאו דווקא מבטיחים את מקומו בין למדבב צדיקים, אז שאלתי איך הדברים בעצם מתיישבים. כלומר, מדובר על בן אדם שכשהוא הלך עם הגדוד שלו לעזה, הוא אמר, תשמעו, אנחנו עכשיו הולכים לבתים של תושבי יפו ורמלה ולוד, ואלה שלמרשותיהם יש את המפתח לבתים המקוריים, ועכשיו אנחנו שוב נגזול מהם את הבתים השניים שלהם. ושאלתי איך זה מסתדר, והוא אמר לו, זה לגמרי מסתדר ביחד. יש תפיסת עולם רציונלית, פוליטית שלי, ויש את הצורך להגיב על ירי רקטות, לפעול, שני דברים שמתקיימים ביחד, ורק אז דרך התשובה הזו, דרך הניגוד הזה בין איזו השקפת עולם לבין הפעילות היומיומית שלו, הבנתי כמה מחורבן המצב פה. כלומר, בסופו של דבר, הגיוס הטוטלי שלה, וזה לא רק קומפלקס צבאי ותעשייתי, זה הרבה הרבה יותר מזה, זה כל בעצם חלק מהחברה האזרחית, מהכלכלה, מהתרבות, מהחיים שלנו, שמגויס למלחמה לעזה ומצליח בעצם גם להכיל את האופוזיציות הרדיקליות ביותר למלחמות האלה. כשאני מדבר על גיוס טוטלי, אז אני לא מדבר רק על הקשר שבין צבא לבין תעשיית נשק, אני מדבר באמת על העובדה שכל אחד מאיתנו ממש ברגע זה, וכל אדם אחר שאנחנו מכירים או שמכיר אותו, מייצר רווחים עבור תעשיית הנשק כל הזמן. למה אני מתכוון? אם יש למישהו כסף בבנק או פנסיה, הם מן הסתם מושקעות בחברות הנשק, כשהמניות שלהם עולות ועולות ואינם יורדות, בעיקר כשהעולם הופך למקום פחות יציב. אם מישהו מלמד באוניברסיטאות או לומד באוניברסיטאות, אלה הם הלב הפועם של מרכזי המחקר שמייצרים את הנשק ומפתחים אותם. כל מי שיש לו איזושהי נגיעה להייטק הישראלי, צריך לדבר על השקר של ההייטק הישראלי כאיזה תחום אזרחי או כלכלי. ההייטק הישראלי הוא בראש ובראשונה ביטחוני, הוא מייצר מוצרים ביטחוניים, הוא מבוסס על אנשים שעברו את ההכשרה שלהם בצבא. מי שיש לו את הגדג'ט באייפון שמזמין את המונית, הרי זו אותה טכנולוגיה של הגדג'ט שמזמין את הטיל ומכווין אותו למטרה שלו, ככה שאנחנו מאוד מאוד משוקעים בתוך התעשייה הזו. הגיוס הטוטלי בעצם מצליח להקיף את כל חלקי החיים כאן. זה מושג ממש מהפכני, כי הגיוס הטוטלי, אם מסתכלים על המקורות שלו, למשל, כשכותב עליו הפילוסוף הגרמני ארנסט יונגר ב-1932, אז מתקבלת איזו תמונה קדורנית של אולמות יצור אפלים מובקים שבהם כל מיני נשים וילדים מכינים את הפגזים או תופרים את התחתונים של החיילים בחזית, וזה רחוק מאוד מהתמונה שיש לנו כיום. היום יש בעצם מין גיוס טוטלי בכיף, גיוס טוטלי באווירה נעימה, באווירה שמטפחת אותנו, שמודדת יצירתיות, שבעצם במידה רבה פונה אל הדברים שנראים לנו טובים ומהנים ופשוטים ולדברים היפים ביותר. וגם כשאנחנו מדברים על שמאל, כשאנחנו מדברים על רצון ברווחה כלכלית, על רצון לסייע לשקופים, למעמד הפועלים, למי שבאמת מייצר את הנשק הזה, גם זה מושקע בתעשייה הביטחונית.
מדובר בגיוס טוטלי רך, נעים לאוזן ולעין, לא צורך את, לא סותר את הצרכים של הנפש, אלא להפך מספק אותם. אני קצת אדלק פה. עכשיו, בסופו של דבר, מה שהגיוס הזה יוצר, זה מה שקרא לו הרברט מרקוזה, אדם חד מימדי. כלומר, אם אנחנו מדברים על איזשהו גיוס במצב שמייצר התנגדות, במצב שמייצר אנטגוניזם למערכת הזו, היום בסופו של דבר הוא מייצר איזשהו בסיס מאוד רחב של הסכמה. ייתכן, אם היה במקומות אחרים איזה מימד תודעתי של התנגדות ושל קריאת תיגר, פיקפוק על פוליטיקה שמיוסדת, כמו בתרבויות מאיה או אצטקיות, על בעצם על קורבנות אדם, על ההחרבה המחזורית של עזה אחת לכמה חודשים, היום קשה מאוד לראות את ההתנגדויות האלה. אם אנחנו מסתכלים על המרחב הפוליטי הישראלי, אני לא חושב שזה מקרי שבעצם חוץ ממלחמה, ממפלגה אחת, כל המחלוקת הפוליטית בישראל זה על עד כמה ומתי והאם להחריב את עזה, ואין אפילו פיקפוק בעצם הנחיצות של התוקפנות הזו. או במילים של מרקוזה, מעבר לנקודה מסוימת, שליטה במסווה של סגסוג ושל חירות, שולחת את זרועותיה אל כל תחומי הקיום הפרטי הציבורי, מספחת עליה כל אופוזיציה אותנטית, סופגת כל התנגדות, יוצרת חברה טוטליטרית בתכלית, שבה הטבע, המחשבה והגוף מגויסים באופן תמידי להגנה על עולם זה. זה יהיה טיפה יותר. התנאי החשוב ביותר לקיומו של סדר זה של גיוס טוטלי הוא מגע המידס של הצבא הישראלי, אותו אפקט שהופך לזהב את כל מה שהצבא נוגע בו, כל מערכת נשק שהצבא מנסה, כל מלט, כל רובה, כל טיל שמנוסה בעזה הופך למוצר רב מחר בעולם. ישראל כיום יוצרת ומוכרת פצצות וטילים, רובוטים, מטוסים ללא טייס, אמצעי מעקב וחומות הפרדה. המשותף לכל אלו לא רק הפקת הרווח מניסוי חי של נשק, אלא התפקיד העולמי שמגלמת ישראל, שהוא כבר לא רק שכיר חרב או מאבטח של אינטרסים אירופיים, אלא ממש נסיין בינלאומי של שיטות פסיפיקציה חדשות. הדוגמה המובהקת ביותר ליצוא הישראלי הזה בעולם היא המלטים. ישראל שכבר צוינו, ישראל הפכה בשנה שעברה ליצרנית המלטים הגדולה ביותר בעולם, וגם אם העמדה כיום בסכנה בגלל כל מיני תופעות של הנסיגה מאפגניסטן, זה עדיין מקום רווח עצום לתעשייה הביטחונית הישראלית. אפשר להגיד במידה לא נמוכה של סבירות שרוב המלטים שטסים כיום בעולם, מדובר על אלפים, יוצרו על ידי ישראלים או פותחו על ידי מהנדסים ישראלים. אפילו הפרדטור של ה-CIA פותח על ידי מהנדס של התעשייה האווירית שעבד בארצות הברית. המלטים הם אולי הדוגמה הפרדיגמטית לאותו גיוס טוטלי בדרכי נועם, או לתודעה אחת מימדית, לא רק בגלל הקשר בין האינטרסים העסקיים לבין התוקפנות הצבאית, אלא גם בגלל שהטכנולוגיה עצמה של המלט היא טכנולוגיה חד מימדית, היא טכנולוגיה שמצליחה להכיל את כל ההתנגדויות. בתוך מראום הנפץ של המלט כבר נמצאים בית המשפט העליון ואהרון ברק וזהב הגלון ומאמרים בעיתון הארץ, וכל מה שאתם יכולים לדבר עליו מהשמאל הליברלי כבר נמצא בתוך פצצת המלט, זה כבר חלק מהנשק עצמו. קודם, למה בעצם? קודם כל, המלטים מאפשרים להרוג מבלי ליטול חלק בזוועה של שדה הקרב. אולי חיילים בגולני שהיו בסג'איה באמת ראו דברים שדומים לרמרק, לבמערב אין כל חדש, או לג'וזף הלר, או לדברים כאלה, אבל רוב החיילים שהפעילו מלטים בתל אביב בעצם נתן להם איזושהי חוויה מאוד מאוד רחוקה, מאוד מאוד מנוכרת, מאוד מאוד לא מאפשרת התקוממות מול שדה הקרב. דרך אגב, הם סובלים מטראומה, אבל לאו דווקא טראומה שמאפשרת תסיסה או התקוממות או איזושהי התנגדות. לראיה העובדה שמכתב הסרבנים של 8200, עוד איזושהי צורה של הרג מנותק, היה הגילוי הראשון של סרבנות בכל תולדות היחידה הזו. מעבר לחוויה הסטרילית, המלט גם משנה את תנאי הבסיס של הסיטואציה הצבאית בזה שהוא משנה את מאזן הסיכונים. עם כל אתוס המלחמה מטרויה ועד היום מבוסס על איזו הבנה של שוויון סיכונים, שכל אחד עשוי להרוג אבל גם למות, על איזשהו אתוס גברי של הקרבה שווה, של סיכון, אז כיום מדובר בעצם במצב שבו צד אחד אין אפילו סיכוי תיאורטי שיקרה לו משהו, בצד השני יש כמעט ודאות גמורה שהוא ימות מהפגיעה, וזה כמובן גם משנה את היכולת להתקומם למול זה. הדבר השלישי הוא האפקט הממוקד שלהם. אם מלט יפגע בחדר הזה, קרוב לוודאי שבחדר של התערוכה לא יקרה כלום. אנשים שבחנו מקרוב מקומות שבהם פגעו מלטים, בעצם אמרו שכמעט לא נותר כלום. אתה רואה את הגופות שגם הן במצב מאוד מאוד מרוטש ומכוער, החדר נשאר פחות או יותר באותו המצב, והאפקט הוא עושה רושם מאוד מאוד ממוקד, מאוד מאוד רציונלי.
מאוד מאוד שונה מאיזה תמונות של עודפות או של האנשה שמאפיינות מלחמות מסוג אחר. בשולי הדברים אני אגיד שאפשר לשאול איך טכנולוגיה כל כך רציונלית ומדויקת הורגת כל כך הרבה אנשים, למה נהרגו 2,000 איש בעזה, למה נהרגו 500 ילדים, ויש לזה כל מיני הסברים. אחד מהם זה בעצם העובדה שאומנם משתמשים במלטים אבל גם בהרבה אמצעים אחרים מאוד לא מדויקים, כמו ארטילריה שהפגיעה שלה היא סטטיסטית, אבל בגלל הדימוי של המלטים אז אנשים מניחים שגם הם מצאו את מותם בדרכים רציונליות ולגיטימיות וחוקיות. מעבר לזה, העובדה שאומנם כל מלט אולי הפגיעה שלו היא מינימלית, אבל משגרים הרבה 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 מאוד טילים ממלטים והמספרים נצברים, ובכל פעם אם יש אחד שהוא בן מוות מבחינת התחשיב הישראלי ואחד שאינו בן מוות אבל בכל זאת מת, אז כשמכפילים את זה במאות ובאלפים החישוב הוא מאוד מאוד גבוה. מה גם שבתוך בני המוות גם יש אנשים שעמדו יתרה מזלם ועמדו עם איזה פלאפון על גג או עמדו ברחוב ועשו סימנים למישהו, ובאמת הרבה הרבה מאוד דברים הופכים סימנים שבעצם נותנים לגיטימציה לחסל את האדם שעושה אותם. אני אסכם ואגיד מה בעצם אפשר לעשות עם כל זה. אני מתאר מערכת מאוד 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 חזקה, מאוד מאוד דטרמיניסטית, מאוד מאוד חובקת כל מבחינת החיים שלנו, מבחינת כל צורת הקיום שאפשר לדבר עליה בישראל. איך אפשר להיחלץ מהכוחות החזקים כל כך האלה? אני אגיד בשתי מילים מה לדעתי אי אפשר לעשות, או מאיפה לא תבוא הישועה בעיניי. אני חושב שהרבה מאוד מדובר על לחץ חיצוני ועל חרם ועל אירופה ועל מודעות. אני חושב שאנחנו צריכים להבין שאירופה מאוד מאוד מושקעת בתעשיית הנשק הישראלית, שבעצם הדיבור על סימון מוצרים מהתנחלויות וכל מיני פעילויות לתמיכה וסולידריות עם הפלסטינים, זה בטל ב-60. לעומת התמיכה הפעילה של אירופה בתעשיית הנשק הישראלית, ובסופו של דבר אני חושב שישראל גם משרתת אינטרס אירופי בניסוי הנשק ובהפעלה שלו נגד פלסטינים בעזה. דבר נוסף שבעיניי הוא לא פתרון, הוא ההתמקדות דווקא במשטרים הרצחניים. כלומר, אני חושב שהעתירות של איתה הן חשובות ומשמעותיות, וצריך שהאמת תצא לאור, וזה בעייתי שדברים נסתרים, אבל בסופו של דבר הסקנדל הכי גדול הוא זה שנמצא מתחת לאור הפנס. הסקנדל הכי גדול הוא המחירה לאירופה, הוא המחירה לארצות הברית, הוא הניסוי המתמשך של הנשק הזה בעזה, כדי שיוכלו להשתמש במקומות אחרים בעולם. אם אנחנו מדברים על משטרים רצחניים וברברים, אז כדאי קודם כל להסתכל על המשטר הרצחני וברברי שנמצא כאן. אני כן חושב שאפשר לדבר על, צריך איזושהי מידה של אומץ, צריך פתרונות, אני חושב מאוד מאוד רדיקליים. אני חושב שצריך לחשוב על חבלה באופן ייצור הזה, על לודיזם, על השחטת בעצם האמצעי הייצור של תעשיית הנשק כאיזשהו דבר שיכול לעצור אותה. אני חושב שצריך ליצור איזשהו כוח מאוד מאוד חזק ומאוד רדיקלי ומאוד נחוש מול הכוחות העצומים של התעשייה הזאת שאנחנו רואים את ההשפעה שלהם בעולם. נשים גרמניות, פלסטיניות וישראליות נפגשו בחודש שעבר בכנס שלום בברלין כדי ליצור שיתופי פעולה בין נשים וארגונים משני צידי הסכסוך. I think too we have some experiences of our history, so not to learn from the militarism, not to learn from the nationalism, not to learn from chauvinism in German history, but maybe to learn how we could look, have a look into the crimes of the First and Second World War and how to learn reconciliation, what was offered by the French and the British and Polish people to us, and how we as Women for Peace, West Berlin, West Germany, could try to cooperate. It is important to not only that the Germans are the moderators and the role of the moderators, but we have to bring in our experience. Our wall was broken. It is an experience I can bring here in, and I think share this experience of hope and of empowerment is maybe the main benefit of this conference. בכנס חשפו אנשים את העשייה שלהן ושל הארגונים מהן באו בכל הקשור לסיום הסכסוך. באמצעות קבוצות עבודה קטנות ומעורבות נוצרו מפגשים אישיים ובלתי אמצעיים בין אנשים. I meet Israeli women from left party and who support the peaceful solution,
and who call incubation incubation, who call wall the separation wall. And I'm so happy that there is voices inside Israel think in this way. We found that there is someone care out of the conflict, so it will give us a new kind of hope. פעולות מחאה נגד הכיבוש ולקידום שלום עתידות להתקיים לקראת הבחירות ביוזמת אנשים שהשתתפו בכנס. אני פה אחד מהבנות של הכפר ואחד במיוחד מהיוזמות של הארגון. אנחנו היום עמותה לשיפור מעמד האישה הבדואית בלקיה, אבל לפני שני עמותה אנחנו התחלנו כארגון בנות צעירות, בנות שיכבת לנו מהחברה, יכבת לנו יותר מהאישה. התחלנו בהרבה דברים, למשל קייטנות לילדים בחופש הגדול. זה היה בשנת 87. לימדנו את הנשים בתוך הבתים קרוב וכתוב, אמהות שאולי תנזמות ללמוד, ערבית ועברית. שרצינו להוציא את הנשים האלה שעזרו לנו בערכות הצהריים לילדים בחופש הגדול בשנת 87, והאישה על המקום לא יכולה להגיד, כן, אני מסכימה לצאת לטיול, היו לנו 60 נשים, היה אישור מבעלים ל-28 נשים שיצאו את הטיול. והנשים האלה שהפעם הראשונה שהן יוצאות מהבית לטיול, הנשים האלה מתי היו יוצאות מהבית בכלל? רק כשהיא יכולה לקופת חולים או שהיא הולדת לבית חולים. שהיו אומרים שהאישה הבדואית באה ללדת בסורוקה כאילו היא באה לחגיגה, כן, היא באה לחגיגה. כשהגענו לחיפה הייתה לנו הפתעה שיש נשים שזו הייתה פעם ראשונה בחיים שראו את הים. ששאלו מה זה, ואמר להם זה ים, מה זה ים, כמות המים, לאן זה מגיע. ממש הייתה לנו הפתעה, ואמרו לנו בנות, אפילו אתן הצעירות, אם לא הייתם במסגרת הלימודים, מי היה מוציא אותך טיול כזה? אבא, אח, אדוד, אף אחד לא מוציא אותך טיול אם היית לא היית במסגרת הלימודים. חזרנו לפה ואמרנו שאנחנו רוצות להתמקד ולעזור כמה שיותר לאישה, כי האישה היא הכל בתוך הבית, היא האימא, היא אחות, היא מחנכת. אז בשנת 92 נרשמנו כעמותה רשומה, אנחנו פה כעמותת נשים, עמותה ראשונה בנגב, היום עושים כל מיני פעילויות, מפגשים, נותנים יותר לאישה שתדע את הזכויות שלה, לילדים שידעו את הזכויות שלהם, לבנות, לכל אחד שידע את הזכויות שלהם, אם זה בבית, בקהילה, במדינה שיש לו זכויות, עם ידע, יוכל לקבל הכל. בלי מדעות אנחנו נשאר חברה חלשה. יש הרבה אנשים שמכירים אותנו דרך רקמת המדבר. אם אנחנו מדבר רק על הרקמה, לא עשינו שינוי, שכל החיים של האישה הבדואית רוקמת. לקחנו את הרקמה היותר לעבוד על עצמת נשים. אישה יוצאת מהבית, פוגשת עוד ועוד אנשים. התחלנו ברקמה עם 6 נשים, היום בערך יש לנו 160 נשים שעובדות ברקמה. התנגדות מפה מהקהילה הגברית, לא רק בגלל שאנחנו עובדות ברקמה. שראו מעבר לרקמה, אנחנו מכניסות לכל דבר, למשל נגד ריבוי נשים, נגד רצח נשים וכל הדברים האלה, זה שיותר שיפחיד. בהתחלה שהיינו נכנסות למשפחות שהן לא מהמשפחה שלי, היו נותנים לילדים לצאת, לזרוק אבנים עלינו, תגידו לבנות האלה שלא יכנסו עוד. שאם אנחנו נכנסים לבתים, כאילו אנחנו באות לקלקל עליהם את הנשים שלהם. אנחנו באות, רוצות להדריך, לתת את ההדרכה כמו שצריך, רוצות בסוף להיות שוויון בין האישה והגבר, ביני לבין האח שלי, בין האמא שלי לאבא שלי, שיהיה שוויון ביניהם, אז אנחנו נהיה אחר כך חברה יותר מתקדמת. רק מירי חיילי צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו.